תעצלי להסביר למורה שאת שוב מאוכזבת נורא. נא הגיעו מחר לבירור בעניין רציני וחמור. זאת חוצפה ונבזות עד בלי די. אם איחרת לשיעור ופשוט התפרצת לכיתה בלי רשות, תעצלי, לא אוכל לעמוד עוד מנגד. אם איחרת לשיעור ופשוט התפרצת לכיתה בלי רשות, ותתני לה גם פתק ביד שתמסור להוריה מיד. אם איחרת לשיעור ופשוט התפרצת לכיתה בלי רשות, תאלצי להסביר למורה שאת גם... אם איחרת לשיעור ופשוט התפרצת לכיתה בלי רשות, תאלצי להסביר למורה שאת שוב מאוכזבת נורא, ותתני לה גם פתק ביד שתמסור להוריה מיד. נא הגיעו מחר לבירור בעניין רציני וחמור. איך הבת שלכם מתנהגת? לא אוכל לעמוד עוד מנגד. תצבנית לי. אם איחרת לשיעור ופשוט התפרצת לכיתה בלי רשות, תאלצי להסביר למורה שאת שוב מאוכזבת נורא, ותתני לה גם פתק ביד שתמסור להוריה מיד. נא הגיעו מחר לבירור בעניין רציני וחמור. איך הבת שלכם מתנהגת? לא אוכל לעמוד עוד מנגד. זאת חוצפה ונבזות עד בלי די להתחיל כל שיעור בלעדיי.